שלום לכם. תודה שהצטרפתם אלינו. אנחנו מצויים בימים קשים, שקועים עמוק מאוד, במשהו שאולי אביגדור המאירי בהקדמה לשיגעון הגדול שלו אומר, אנשים השתוללו בכל מיני אהוויות משונות, בהתלהבות, בבחייה, בקדושה, במרמה, בתמימות, בצער, באהבה, בחירוק שיניים. אנחנו משמחת תורה ועד היום, ועברו ימים לא מעטים מאז, אנחנו מצויים במציאות הקודרת הזאת, ואני חושב שחננאל ידידי הטוב ואני רוצים להראות ש... כמעט צד נא דערחד הוא. הדברים שאנחנו חווים אותם היו, הם מקבלים ביטוי בטקסטים, בטקסטים מופלאים, בספרות חזקה מאוד מטלטלת, ואנחנו נשוחח על כך, אבל תחילה אני רוצה לבקש מתמר פילוסוף, שתשאיר לנו שיר שאולי יתחבר לתוך התמונה הזאת. לפני שהטפטוף יהפך למבול, אני חייב למצוא שער לא נעול, כי שוב חזר אליי הבלוז, חייב לצאת, חייב לזוז על הכביש המתפטר בין הקולית צפת, בטבריה על המזח יורד עד לילת, נפלט, נמלט, מבקר שיר מקלט, נפלט, נמלט, מבקר עיר מקלט, עיר מקלט, עיר מקלט. באופק נוצצים האורות הרחוקים, לשם אני אגיע בכוחותיי האחרונים, ואת חכי בפתח והדליקי את האור. בן אדם חוזר אלייך מן הכפור, אז קחי אותי אל המזבח לפני שאשבר, ועד שהאמת תצא מקלט,
תודה, תודה לך תמר. אני חושב ש... כן. האם מקלט הזאת באמת, אני אמר לזה תכף משהו על השיר, על המושג הזה, אבל לפני כן אולי נאמר שאני מניח שהצופים שלנו מכירים שנינו ממפגש לא אחד, לא שלושה, לא חמישה, ואני מקווה גם שיכיר אותנו בעתיד. אבל זה פעם ראשונה. הפעם אנחנו כפופים לא רק לטקסטים, לספרים, אלא גם למציאות, לנסיבות שבהם אנחנו פועלים. ונקווה שהמפגשים הבאים יהיו יותר אופטימיים, יותר טובים, יותר, בתנאים יותר טובים. השיר שתמר פתחה בו יום מקלט, הוא יפה כשלעצמו, ויפה, לא צריך לחמיא לך, את יודעת שזה יפה. אבל אני רוצה לומר כאן שהעיר מקלט הזה עורר בי את המחשבה שבעצם מושג עיר מקלט במקרא עניינו בעצם עיר המקלט של האדם היחיד. אדם שהרג נפש בשוגג נמלט על עיר המקלט. אין לנו דבר דומה לזה באשר לציבור, לעם, לעיר. ובאופן יותר כללי, אני הופתעתי לראות שחשבתי על מה אני רוצה לומר פה יחד עם חיים, מה אני רוצה להביא למפגש הזה, הופתעתי לראות שאין במקרא, וגם לא אצל חז"ל, כמעט שאין חומר על שגרת מלחמה. יש חומר רב על פתיחת מלחמה, על ניהול מלחמה בידי הלוחמים עצמם, עוד מעט אולי נביא כמה דוגמאות, ועל סופה של מלחמה, ועל מצור אכזרי, ועל כאב שכרוך בחורבן, כל זה יש. אבל מה קורה לאורך השנים או תקופה של מלחמה? לא מצאתי מקורות, אני אביא דוגמה אחת. ונשמע מה אתה אומר על זה. שנתיים וחצי בערך ערך המצור של נבוכדנצר מלך בבל לירושלים לפני החורבן על המלך צדקיהו. אז בספר ירמיהו במלכים יש כמה אינפורמציות, כמה מידעים על שיחות ביניהם פה ושם, אבל איך חשו אנשים, מה הם עשו לאורך שנתיים וחצי? אין לנו מקור כזה. אנחנו עכשיו כמה חודשים בתוך המלחמה, אלוהים יעזור, אבל אנחנו זמן קצר לפני סיומה של המלחמה הזאת. אבל אין מקורות מספיק שאפשר לראות דרכם איך אנשים חשו במהלך מלחמה מתמשכת. מה אתה אומר, חיים? תראה, זה נכון כי אנחנו עכשיו נמצאים במלחמה מודרנית. ובמלחמה מודרנית, שבעצם ראשיתה במלחמת העולם הראשונה, המלחמה העולמית הגדולה שהייתה לפני קצת למעלה מ-100 שנה, שם קרה דבר שאני חושב לא היה קודם לכן. שדות הקרב הם שדות קטל, אין סוף עיר. ויחד עם זה, העיר מתנהלת במצוקה איומה. שדה המלחמה חודר לפעמים, זאת אומרת, התיאורים, אולי התיאורים החזקים ביותר בספרות העברית, של העיר בזמן מלחמה, הם אצל עגנון בעדנה. שהוא מתאר, אני אתן לך דוגמה שהיא, הוא אומר, באתי לבית הנתיבות, הוא בברלין, במקרה, הוא בברלין, הוא נתקע בברלין, ונדחקתי לתוך הרכבת. הקרון היה מלא וממולא, אנשים ונשים, סוחרי מלחמה ומייצרי תחליפים, אחיות רחמניות ופילגשי קצינים. אתה רואה גם את הצדדים האפלים של המלחמה, אלה שגוזרים קופון. וגם את האירוניה הדקה מן החיות רחמניות ופילגשי קצינים. כן, כן. הקרון היה מלא וממולא אנשים ונשים, כמו שאתה אומר, סוחרי מלחמה יותר תחליפים, החיות רחמניות ופילגשי קצינים, מלבד חוזרי המלחמה מהלכי קביים ונטולי זרוע, בעלי שרבולים ריקים וידיים של גומי, עיניים של זכוכית וחותמים מטולאים שנשאו בידי רופאים מומחים מבשר אחוריים, פנים אימתניות ופנים של בלהה, בריאות בני אדם שפלטתם המלחמה מחמת מומיהם, צלמי בלהות שניתן מהם צלם האלוהים, וכל אחד ואחד ומטלטליו עמו. כן. אתה רואה את הזוועה הנוראה כן, של המלחמה. נכון, אבל צריך לומר, בעקבות הקטעים שלך, להבדיל מהמלחמה שלנו, יש לנו אנשים נפגעים קשה, חסרי מאבדי גפיים, ידיים, רגליים.
אבל אין המצב הזה של הריק, של השממה, של החוסר תקווה. אתה לא רואה אותו עכשיו. אתה רואה את החיילים שלנו היום, הפגועים שחוזרים מהמלחמה, שמאוספזים בתי חולים. ומטופלים. כן, מטופלים היטב, אבל מעבר לזה אתה לא רואה את השיממון, את הייאוש. ואת זה כדאי להדגיש. אצל עגנון, בקטעים שהבאת עכשיו, יש מין ייאוש נורא כזה מסביב. כן, אנחנו לא רואים אותו אצלנו, ואני מתכוון בעיקר לנפגעי המלחמה. להפך, חלק מהגבורה שאנשים מפגינים במלחמה הזאת, זה היכולת של השיקום. גם שיקום וגם שיקום נפשי. כן. אתה לא שומע קינות של חיילים על מצבם הנורא, על כאבם. יש אבל, יש צער, אין מצב של ייאוש. משום שהמלחמה הזאת, אנחנו יצאנו למלחמה שמבחינתנו, ואני חושב גם מבחינה אובייקטיבית, אבל היא מלחמה צודקת. אנחנו תפסו אותנו בצורה מחפירה, ואנחנו משיבים מלחמה שערה. שם אנשים נלקחו למלחמה שהם לא ידעו על מה הם נלחמים. זה הבדל גדול מאוד. ולכן בעצם כל ניסיון לעשות אנלוגיה בין נכון. ספרות לבין מציאות, נכון, היא, תמיד, היא, תמיד היא כמו משל. המשל מוגבל. מתאים בחלק, לא מתאים בכולו. כן, ברור. אבל במלחמת העולם הראשונה, כיוון שאתה עוסק בדבר הזה, היהודים בוודאי, אבל גם חלק גדול מהלא יהודים, לא היו מעורבים בעצם כצד לוחם. אי אפשר לומר שליהודים יש עמדה מול במלחמת העולם, פרו-גרמנית או פרו, נאמר, בעלות הברית. זה אגב יותר, עוד יותר מורכב, משום שיהודים נלחמו ביהודים. זה בזה, כן. כן, יהודים זה, שהיו כן, בצבאות הגרמניים. כן, ואגב, זה לא הנושא, אבל אני אומר זה במשפט אחד, זה מעניין, לשוות מה שקורה באירופה הנלחמת, נאמר, בגרמניה, צרפת, מזרח אירופה, מרכז אירופה, מול אנגליה, שמעורבת עמוק במלחמה, אבל לא בשטחה. איך החולשייה הבריטית רואה את הדברים, איך, איך חולשיית אירופה, לב אירופה רואה אותה. זה לא הנושא שלנו, נניח לזה. אבל מבחינתנו שלנו, אנחנו מעורבים במלחמה הזאת כאזרחים, אבל תודה לאל, העורף ברובו, לא כולו. הספר, גם בצפון, גם בדרום, סובל קשה. אבל רוב החולשייה חיה את החיים שלה, גם במקומות שבהם מפעם לפעם יש לנו אירועים קשים של טילים שנוחותים ודברים כאלה. המדינה ממשיכה לחיות. אי אפשר לומר שאנחנו מיושים מובילים. וזה ההבדל הגדול, אני חושב. ושוב, אני אומר, במקרא אתה לא מוצא את הפרק הזה. מה קורה שנה אחרי ושנה וחצי לפני, שנה אחרי פרוץ המלחמה, שנה וחצי לפני סופה. אין הדים לזה, וגם לא אצל חז"ל. בספרות חז"ל יש אבל למשל לגבי מצור, יש כן, תיאורים. כן, מצור זה סוף המלחמה, זה המקום שבו הכל מתנקד, זה יש גם בתנ"ך. אני בטקסטים שחשבתי שאולי כדאי להביא למפגש הזה, העדפתי לא להביא קטעים קשים מדי מאיכה, מירמיהו, שבהם מדובר על דברים שאנחנו רחוקים מהם, תודה לאל, כרחוק מזרח מערב, מצור עם מתני וזוועות שלא נדבר עליהם. אבל יש דברים שאותם אפשר בכל זאת להציג כאן, מפני שהם קצת קרובים אלינו בכל זאת. אני רוצה לקרוא ברשותך או ברשותכם קטע מתוך ספר דברים שבהם מדובר על הכנות למלחמה. אז כתוב ככה, דברים פרק כ'. כי תצא למלחמה על אויביך וראית סוס ורכב, עם רב ממך, לא תירא מהם, כי אדוני הולך עמך המלכה מארץ מצרים. והיה כקרובכם אל המלחמה, עומדים לגשת למלחמה, המציאות לא קיימת במציאות שלנו, כי הכנות הן הרבה יותר מורכבות וממושכות. בסודיות גם. בסודיות, נכון, כן, וגם זה לא ספונטני, לא מחליטים ברגע זה מי עושה מה. אבל זה הסגנון היו. אז מה קורה לפני פרוץ המלחמה? ובקטע הבא דווקא כן רלוונטי. וניגש הכהן ודיבר על העם. ואמר עליהם, שמע ישראל. אתם, אולי לא מקרה שהביטוי שמה ישראל מופיע כאן. כן, אתם קרבים היום למלחמה על אביכם. אל ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו ואל תרצו מפניהם, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם ללחם לכם, עם אביכם להושיע אתכם. אז קודם כל קריאת, הייתי אומר, ביטחון. חיזוק. חיזוק, כן. אבל בהמשך יש דבר אחר מעניין, מי שלא מכיר אותו כדי שישמע. ודיברו השוטרים אל העם לאמור. מי האיש שבנה בית חדש ולא חנכו, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחר יחנכנו. ורש"י מאיר שם במקום, ודבר של עוגמת נפש הזה. עוגמת נפש. אדם נהרג במלחמה, והבית עובר למישהו אחר. ומי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו,
ילך וישב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר יחללנו. לחלל במשמעות של להפוך אותו מכרם של עורלה וקדושה בשנה הרביעית לחול חולין לגמרי. ומי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה? ילך וישול בביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר ייקחנה. וכאן ברור שזה יותר חמור מאשר הבית והכרם. ובעקבות זאת, ועכשיו הקטע השלישי בפסקה הזו כולה, ויעשו השוטרים לדבר אל העם, ואמרו, מי האיש הירא ורך לבב, ילך וישול בביתו, ולא ימס את לבב אחיו כלבבו. זה באמת מעניין מאוד וגם רלוונטי, במידה מסוימת גם לימינו. אדם שנשבר לתוך המלחמה, מה הוא עושה? הוא נשאר, משתדל לעשות כמיטב יכולתו, אבל על ידי כך גורם למפולת נפשית של חברים, ומותר שיזוז הצידה ויחזור הביתה, וייתן למלחמה להתנהל כמו שצריך. צריך. אז זה באמת בעיני אחד הקטעים מעניינים. אבל שוב, כבר שמענו קודם, זה לא שגרת המלחמה האזרחית, זה שגרת המלחמה בחזית. בניגוד למה שקראת קודם מהגנון. כן. התחושה אולי הנוספת שמלווה אותנו בזמן מלחמה שלא רואים את סופה, זה שאנחנו כל כך מצפים ברחוב, כל אדם, נו, מתי זה ייגמר? מתי זה ייגמר? איך זה ייגמר? אבל העניין, הגנון, שוב, אני בעדנה, הוא אומר, כבר מתחילת המלחמה הנחתי כל עסקיי. זאת אומרת, לצורך העניין, אם אני אלך למגרש שלי, אני יודע שרוב הסופרים שאני מכיר אותם, כרגע שובטים מכתיבה. התמונה היא כל כך מטלטלת. אני לא יודע איך במחקר, לפעמים אולי אתה בורח למחקר, אתה רוצה, אבל... נפשית קשה מאוד. נפשית קשה, האוזניים קשובות לרדיו, לטלוויזיה. ואפילו, הוא אומר, חיבורי הגדול על המלבושים נשתייר בלא המשך. איזה חיבורו הגדול למלבושים? הוא תכנן, הוא מספר בכמה... זה לא הופיע. לא המלבוש ההוא של... כנראה שהפרגמנט היחיד שנשאר, או שיצא לכלל בפועל, מהפרויקט על המלבושים, זאת אומרת, המלבוש... זה, תראה, זה התחום שלך, זה בספרות וההלכתית, בקבלה... התחום שלך ושלי די מקורר. כן, אז המלבוש הוא המצב הפנימי של האדם, עמידתו מול האלוהים, האצטלה שהוא לובש. אז הוא אומר, ואפילו החיבורי הגדול על המלבושים נשתייר בלא המשך. מי שנשמע קולה של מלחמה, שבתו כל מעשיי. ולא היה בי אלא רצון אחד. לקמת את הימים עד שיבוא יום שאין בו מלחמה. תשמע, תראה איך סופר, זה הוא גאון. נכון. הוא מבטא את התשוקה שלנו, זה יותר מאשר ניצחון, זה יותר מאשר משהו, אלא לקמת את כל הימים עד שיבוא יום שאין בו מלחמה. כך יצא חורף וקיץ וחורף. זאת אומרת, אני השתוקקתי ואני עצרתי כל דבר. והאם לזמן הזה יש ביטוי במקורות, לאין סוף הזה, תראה, נניח, תיקח מצור, אפילו אם תיקח מצור, איך היה המצור הזה? יש לנו תיאורים שכפי שאמרתי קודם, אני מעדיף לא להתייחס לחלקם, מפני שהם מאוד קשים, בעיקר במקרא, גם אצל חז"ל. אני אביא תכף משהו אולי על מצור. אבל לפני כן, בואו נציג את זה כשאלה לך. אתה מכיר, או האם קיימים בספרות העברית, אחרת, דימויים של שינוי הטבע כחלק מהמלחמה? כאילו השמיים והארץ וכל צבאם, גם הם מעורבים במלחמה הזאת. אני לא זוכר של דברים כאלה. למה? וגם אם כן, הם לא מרכזיים. אבל אני רוצה לקרוא פה קטע מירמיהו, תשימו לב מה קורה כאן, יש מלחמה. אבל במלחמה הזו שותפים לא רק בני אדם. אני קורא מירמיהו פרק ד', פסוק י' ט' ומעלה. קטע באמת מרגש מאוד. מאי מאי אוכילה, קירות ליבי. אומר לי ליבי, לא חריש, כי כל שפר שומעת נפשי, תרועת מלחמה. אני מדלה קצת. ראיתי את הארץ, והנה תוהו ובוהו.
ולשמיים ואין אורם. הארץ והשמיים נפגעים במלחמה. וגם העננים שנעים מאחורינו. העננים ברקע שלנו, כן. אם כי העננים בעיניי זה סיבה לאופטימיות. אני, בניגוד למה שמקובל בספרות, נאמר, עננים זה אופטימי בעיניי. זה לא רק הגשם, זה התנועה, זה החיים, זה התחדשות. בין העננים תמיד מבליח איזשהו כחול, השמש, הירח, מתכסים, באים, הולכים. עננים בעיניי זה ערך חיובי. אבל אני חוזר לירמיהו. ראיתי את הארץ לפני תוהו ובוהו, ולשמיים ואין אורם. ראיתי ההרים והנם רועשים, כנראה כוונה רעידת אדמה, וכל הגבעות התקלקלו. ראיתי והנה אין האדם, וכל עוף השמיים נדדו, לא רק האדם, גם העופות, בעלי החיים. ראיתי והנה הכרמל, לא דווקא הר הכרמל. כרמל זה יפה. כן, הרדמה המשובחת, יפה. והנה הכרמל המדבר. וכל ערב ניצו מפני השם, מפני חרון אפו. אבל, ככה אמר השם, שממה תהיה כל הארץ, וחלה לא יעשה. השממה תהיה, אבל לא יהיה כיליון. זאת אומרת, מתוך זה יצמח גם משהו חיובי. זה ירמיהו. ואגב, לא, זה לא נושא להיום, אבל כדאי להזכיר את זה. ירמיהו נחשב לנביא קינה. יש בירמיהו נבואות נחמה מופלאות, מופלאות. והאיזון שם הוא לא 50-50, אבל הקטעים החיוביים בירמיהו הם מופלאים. לכן צריך לראות בירמיהו לעתים דווקא בנביא גאולה או תקנה, יותר מאשר בנביא חורבן. אבל זה כאמור לנושא שלנו, אז כן, בואו נמשיך. אולי עוד עניין שמלווה בתוך העיר, הכאילו מוגנת. את רוחות המלחמה או את המלחמה הרחוקה, אגנון, ושוב אני עם אגנון, בעדנה, הוא חי בזמן, בימות המלחמה הגדולה, דרתי במערבה של ברלין. כן. בפנסיון קטן, ברחוב הפסיונים, שזה הפזננשטרסה, זה ממש... כדאי להדגיש אולי שהוא לא, הוא לא יהודי גרמני, הוא יהודי מבוצ'אץ', מאוקראינה, לא, אבל הוא... במלחמה הוא נקלע לשם. במלחמה הוא נקלע לשם, הוא לא נחשב לאזרח של ארץ אויב, כי זה הקיסרות האוסטרו-הונגרית, אבל מצד שני, אוטוטו עומדים לקרוא לו לשרת, בסוף הוא חלה ולא... מצאתי לחדר בגזוסטרה, הוא גר בפנסיון, שבעלת הפנסיון, אלמנאי, הוא בעלה נהרג במלחמת שנים, זאת אומרת, היא כבר קורבן של מלחמה אחרת קודמת, והניח לה בעלה כמובן שלוש בנות ובן זקונים, שיצא למלחמה ולא חזר. ואין יודע אם נהרג או נשבע. הסיטואציה של היא חיה, יש לה פנסיון והיא גרה בבית והיא מזכירה חדרים, אבל יש איזה כאב נוראי, של בן שהיא לא יודעת אם נהרג או נשבע. זה קורה גם איתנו היום. כן, זה לכן אני מביא את זה. השתדלות שהשתדלה, האם וקרוביה, לא גילו עקבותיו. עושים מאמצים אדירים, לחפש, למצוא וכו'. מרובים, כאן אנחנו שומעים את טון הקינה של עגנון, מרובים חללי המלחמה, ושבוייה ונעלמיה. ואך אתה מבקש למצוא את פלוני בן פלונית, קורט אבק בסערות המלחמה. עכשיו, האנשים, הם משתדלים לרסן את עצמם, כי היא צריכה, יש לה דיירים, היא לא יכולה, אז הוא אומר ככה. הם ובנותיה לא התריחו בצערן את האורחים, והאורחים לא תרחו לדעת איך עבד הבן. זאת אומרת, הניקור, אתה כאן רואה שבחיים, בתקופת מלחמה בעיר, שכאילו הכל בסדר, יש ניקור, מי שחטף אותה, חטף אותה, ומי שלא קרה לו, אז הוא לא מתעניין. אדם, כל אדם בהול על עצמו. אולי זה הדבר שמאפיין חיים עירוניים בזמן מלחמה, שכל אחד נהיה אגואיסט. דואג לעצמו. כן, אתה יודע, הביטוי הזה, אדם בהול על עצמו, הוא מזכיר לי, אני מניח שאני לא מתכוון לזה. ביטוי אחר, אדם בהול על מיתו. כן. זה ביטוי תלמודי. כן.
אדם נזהר מאוד שלא יפגעו בגופת מתו, לכן מותר אפילו לכבות אש בשבת, כשהגופה מונחת בקרבת מקום שלא יפגע בגופה. אדם בהול על מתו. הנה, כאן, הנה זאת עוד דוגמה, כמה ידיעת המקורות. כן, ברור. ואיך היא, איך האיש הוא, הוא גאון מופלא, לא רק שהוא הכיר את זה, אלא שהוא ידע להשתמש, ולך שאתה מכיר, זה מפעיל את הפעמונים הנוספים בזה. ואין ליבו פנוי, כל אדם בהול על עצמו, ואין ליבו פנוי לצרת חברו. אני, שאיני מוצא שנתי, שומע הייתי בלילה קולה של האם השכולה שהייתה בוכה על בנה. ביום היא לא מטריחה אף אחד. אבל הוא, שהוא כן קשוב, שהוא לא יכול לישון, הוא שומע את, את הכל. אני חושב שהתיאורים האלה, שהם, הם, על מלחמה שהייתה בדיוק לפני קצת יותר כן, מ-100 כן. שנה. כן. לא, יותר אפילו. יותר, כן. כן. או... זה 14, נניח 14, 16, כן, כן. קרוב, פחות מה... כן. לא. את החשבון, אבל תראה איך לא, ההוויה... 110, כן. 110. ההוויה העירונית הזאת. שהחיים מתנהלים ואנשים הולכים ויש באמת מחסור במזון והם מקבלים את המנות בקיצוב, אבל מי שסובל בלילות, אם אתה תתה אוזן, כן, אתה כן. תשמע אותו. בכל תבכה בלילה ודמעתה לחיה, אלא מנחם מכל אוהביה. איך? כן, אני הייתי רוצה לחזור עכשיו למצור שעליו דיברנו קודם, כי פה דווקא יש לנו יותר חומר. בירמיהו מסופר, לא הבאנו את המקור, מי שרצה ימצא את זה שם בספר ירמיהו עצמו, על כך שהוא דיבר עם המלך צדקיהו בחווי המלך פחד מהשרים, מהעם, היו מסובך מאוד הסיפור. אבל בעקבות זאת, המלך צדקיהו סיפק לירמיהו מזון עד ממש, עד כלות הלחם מן העיר, מעבר לשגרה. אבל אני רוצה לחזור, להביא כאן קטע מתוך התלמוד הבבלי, במסכת כתובות דף סמכבב, שבו מסופר על ביתו של נקדימון בן גוריון. נקדימון בן גוריון היה מעשירי ירושלים, חבר של קבא סבוע ועוד. יש עליו סיפורים שקשורים במסכת. נקדה לו חמה ב... כן, נקדה לו חמה, הגשם שהוא הביא ושהשמש יצא פתאום. סיפורי ניסים, אבל היה כנראה אדם עשיר מאוד וגם אדם מאוד נדיב. והנה היא ביתו של העשיר הגדול הזה, אז קודם נתחיל בקטע כאילו אופטימי. מעשה ביתו של נקדימון בן גוריון, שפסקו לחכמים 400 זהובים לקופה של בשמים לבוא ביום. כלומר, לכתובה שלה, חכמים הקציבו לה סכום גדול מאוד רק לצורך בשמים. כלומר, יש כאן עושר ושפע, חז"ל כמו בהרבה מקומות מגזימים מאוד מאוד. אבל היא נעלבה, יעני, הגברת הדינה הזו. מעט מדי. מעט מדי. אמרה להם, כן תפסקו לבנותיכם. כאילו כללה, שהמינימום שלי, זה יהיה הברכה שלכם. בשבילם זה עושר שאין כמוהו. מה הם אמרו? אנו אחרי אמן. בוודאי. עם הפסולת שלך, זה מה שמאחל לנו, אנו אמן. אז זה הקטע, הייתי אומר, הציני אולי. האירוני. כן, האירוני, חכמים, אבל עכשיו בעיקר. מעשה ברבן יחונן בן זכאי, שהיה רוכב אל החמור, והיה יוצא מירושלים. בעיה היסטורית, כי יש סיפורים אחרים על יבנה, אבל נניח לזה עכשיו. והיו תלמידיו מהלכים אחריו, זה כנראה עוד לפני החורבן ממש. ראה ריבה אחת, בחורה אחת, שהייתה מלקטת שעורים מבין גללי בהמתם של ערביים. אני רוצה להגיד לך, אני מפסיק אותך כן, כאן לא, לרגע. כן, לא, אנחנו זורמים. אמי הייתה ילדה, אמי נולדה ב-1905, ובזמן מלחמת העולם הראשונה שהייתה בארץ. חמש רוסי יפן. לא, היא הייתה, היא נולדה ב-1905 בירושלים. והיא הייתה נערה צעירה, או ילדה, במלחמת העולם הראשונה. והיא סיפרה שהם הלכו והוציאו גרעיני חיטה מהגללים של הסוסים. זה ממש... אחד על אחד. עכשיו, האמת היא שאני לא בטוח אם היא קראה את זה והיא ימצאה את זה, אבל הרעב היה נורא. מתו מכפן, מוכי כפן. כן, חיים את העולם הראשונה, כן. אז מה היה? שם ראה ריבה אחת, רבן יוחנן בן זכאי, שהייתה מלקטת שעורים מבין גללי בהמתם של ערביים.
כיוון שראתה אותו, נתעטפה בשערה ועמדה לפניו. נתעטפה בשערה, כלומר, כיסתה את ראשה. בסוגריים, בשגרה היא לא כיסתה את ראשה. לא, את רבן יוחאי בן זכאי, נו, שם מטפחת על הראש. זה מעניין של עצמו. כן, לא באמת כך. ועמדה לפניו. אמרה לו, רבי פרנסני. אמר לה, ביתי, מי את? אמרה לו, בת נקדימון בן גוריון זה אני. זה שפסקו לה... כן, כן, כן בדיוק, כן. בת נקדימון בן גוריון אני. זו הבחורה שעליה דיברנו לפני כמה, כן. אמר לה, ביתי, ממון של בית אביך לאן הלך, היכן הלך? אמרה לו, אני מדלג פה, זה קצת הרמיד, קצת קשה. שאלו לה שאתה, ושל בית חמיך היכן, אוקיי, הכסף של אבא שלך הלך. איפה הכסף של המחותן, שוודאי גם הוא היה שיר גדול. אמרה, בא זה ואיבד זה, נוותר על הפרשנות כאן. בכל אופן, היא עכשיו במצב מצוקה נוראה, כפי שראינו. אמרה לו, רבי, רבי יוחנן זכאי, זכור אתה, כשחתמת כתובתי, חזרנו לכתובה הזאת וואו. של הקן, המותרות האדירות שמעתם. אמר להם לתלמידיו, הוא אומר לתלמידים שלו בנוחותה, זכור אני, כשחתמתי הכתובתה של זו, הייתי קורא בה 1,000 דינרי זהב וחוץ וזה. בחר רבן יוחנן בן זכאי ואמר, אשריכם ישראל, זה ההיבט המוטיב הדתי שהתלמוד לא יכול בלעדיו. לפעמים הוא כן יכול בלעדיו. בחר רבן יוחנן בן זכאי ואמר, אשריכם ישראל, בזמן שעושים רצונו של מקום, אין כל אומה ולשון שולטת בהם, ובזמן שאין עושים רצונו של מקום, מוסרם ביד אומה שפלה. אומה שפלה. לא אויב. מכובד, כן, כן, כן. אומה שפלה, לא צריך להסביר במציאות שלנו. ולא ביד אומה שפלה, אלא ביד בהמתם של אומה שפלה. טוב, זה אין לנו ברוך השם, אבל אומה שפלה, כן. יש פה עוד סיפור, אתה רוצה לעבור... אני אקרא אחר כך סיפור נוסף גם כאן. אני לפני שאתה ממשיך, אני חושב כן, שכאן... כן, בוא נעבור, כן. הפרוז'קטור, הזרקור של חז"ל, מופנה... אל האישה בתוך המלחמה. אני קודם... גם בדוגמה הזו רואים. לא, אני אומר בדוגמה הזו. וגם בדוגמה הבאה שאני רואה. כן, אז, וכאן אני רוצה להביא משופמן, גרשון שופמן, שהיה אזרח אויב בווינה, הוא בא מרוסיה, מאורשה, ונתקע שם, והוא מתאר את מה שקורה בווינה בזמן המלחמה. אני אקרא קטע. הידיעות החדשות לבקרים מזדות הקרב המספרים, המספרים העצומים של הנופלים, משפטי המוות התחופים, הקריאות לצבא המודבקות על הקירות, זאת אומרת, הגיוסים, כן? כשאין לחות עדיין, האוטומובילים המטורפים בארץ והאווירונים השעננים בשמיים, כל אלה לא הניחו לשבת על מקום אחד. אלא דחפו בלי הרף מרחוב על רחוב, מגן אל גן, לטור ולשחרר, לטור ולשחרר. הוא לא מוצא לו מקום. הוא לא צריך לשבת במקלט, כי המלחמה רחוקה, אבל הוא מסתובב ברחובות. ספסלים, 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 בפינותיהם כמפנות מקום למישהו, יושבות הן בנות הכרח המזועזע, עייפות, זועפות, אפתיות. בשעה שמרביצים את הרחוב בקרבתן בקילוח אדיר, כשמנקים, כמו שהיום מנקים, כן? אין הן זזות ממקומן עד הרגע האחרון, עד שהמים באים עד נפש. הגייסות החמושים עם הדרותיהם הגלומות, ציקלוניהם, נשקם וקערות הבדיל שלהם, שחולפים על פניהן בעגלות הטרם, עגלות, עגלות ממולאות, מתוך השתפכות בשירה מטורפה, אינם מעוררים בפרצופיהן זיע כלשהו. בהבטה הריקה מלוות הן את הנוער בגבורתו המובה לטבח. זו כפופה על ספרה, זו מביטה נוכחה סתם, וזו מצחצחת ציפורניה. בקצה אינה אחת, מבלי הסב את הראש, רואה את זה שהתיישב זה עתה בפינת הספסל השנייה. זאת אומרת, הבדידות... היא רוצה איזה פרטנר, היא רוצה, אבל מצד שני, הן מסתכלות. נאמר, בדרך כלל הפוקוס שלנו במלחמה הם על הגברים שנלחמים, החיילים שנאבקים, וגם הטקסט התלמודי שאתה הבאת, וגם הטקסט של שופמן מפנה את המבט אל הקורבן השני
שהוא קורבן לא פחות קורבן קורבני, האזרחי כן, שזה אלה אנשים. טוב, אני רוצה להביא עוד סיפור, דמה קצת לקודם, וגם רבן יוחנן בן זכאי מעורב גם בו, ממסכת גיטין דף נ"ו. מי שמכיר את התלמוד יודע שדף נ"ו, נ"ז, ח' בגיטין, שם מרוכזים סיפורי החורבן הגדולים. גם חורבן בית שני, מלחמת בית שני, וגם חורבן ביתר ומצור אדריאנוס וכיוצא באלה. אז זה המקור הגדול ביותר בתלמוד לסיפורי חורבן ומצור ואבילות. אז יש כאן סיפור, כתוב ארמית, אני אקרא אותו לא מדויק ולא, אבל בערך כדי שנבין על מה מדבר. אז גיבורת הסיפור הזה, גיבורה אולי לא, שמה מרתה בת ביתוס, וזה שוב חוזר על שירי ירושלים. ביתוס זה מי. כן, אביה הוא מהשירי ירושלים. אגב, תשים לב שיש שם השפעה נוכרית. זה לא שמות עבריים, אלא הם יווניים. יווניים, כן. מרתה, מרתה זה ממש שם, כן. בת ביתוס מהשירי ירושלים הייתה, והיא שלחה את, ביקשה מהשליח שלה, עוזר שלה, לך תביא לי סולת מהשוק, לקנות סולת. הלך, אבל עד שהוא קנה ועד שהוא הגיע פה ושם, נגמרה הסולת שבשוק. בא הביתה, חזר אליה ואמר, תשמעי, נגמרה כל השוקת, כל הסולת, אבל יש עדיין פת נקייה. אמר לו, טוב, לך תביא פת נקייה. זאת אומרת, קמח נקי. קמח נקי, כן. סולת כבר לא, אבל פת נקי. הלך להביא פת נקייה, עד שקנה פה ושם, נגמרה פת נקייה. אמר לה, חזר הביתה, אמר לה, פת נקייה אין, פת כבר יש עדיין. כלומר, מסעורים גסות, מחומרים גסים. אמרה, מה לעשות, לך תביא את זה. עד שהלך להביא את הפת כבר הזה, גם זה נגמר, וכבר לא נשאר לו שום דבר. לא נשאר לו שום דבר. אמר לה, זה כבר אין, אבל קמח סעורים עוד יש. הלך להביא סעורים, כמובן גם זה לא. ואז מה היה? חלצה את נעלה, וזה מעניין, הנעל מסמלת בדרך כלל את העושר, את היציבות. חלצה נעלה זה ביטוי של אבילות, של, גם של בעיות משפחתיות, חליצה. בכל אופן, התכוננה לצאת לחוץ, ויצאה החוצה כדי לחפש אוכל, משהו, מה שהיא תמצא. מה היא מצאה? זה מחזיר אותנו לסיפור הקודם. גללי בהמה. בלית ברירה, במצוקתה הנוראה, את זה היא אכלה. והפעם לא תגרעיני חיטה שבפנים. זה מה שמצא חומר אורגני. ומה קרה לה? קרה ומתה. קרה עליה רבן יוחנן בן זכאי, את הפסוק מהתורה, מספר דברים, שמתאר את המצור והמצוקה הנוראה שם. הרכה בך והנוגה שלא נשתה כף רגלה מתענג ומרוך, ויש שם המשך קשה שלא נביא אותו כאן. יכול להיות שלכן הנעליים בהתחלת בסיפור של הבחורה של מרתה בת ביתוס. כן, יכול להיות שכן, אבל באופן כללי נעליים כנראה מייצגות דרך כלל את הציבות, העושר, אדם ראוי שיהיו לו נעליים, וחליצת נעליים ביטוי של אבלות כזו. אבל הנעליים לא יקר פה. המצוקה הזו, הירידה בדעיכה הזאת, והניסיון לאחד במה שיש, ובסוף, לאן זה הולך כל זה. אז זהו, תיאורים כאלה יש לנו, לא הרבה, אבל הם קיימים. אבל מה שאמרתי קודם, לאורך שנתיים וחצי, איך מתנהלת המלחמה, מה אנשים עושים, זה אין לנו. זה מגיע פה רק לסוף. יש עניין נוסף שאני לא התכוננתי אליו, אבל בימים כאלה של מלחמה, קורה לא פעם שיש מאבק פנימי בתוך החברה היהודית. והסיפור שאריסטובולוס, הורקנוס ואריסטובולוס, שהם, והניצורים מורידים קופה של זהב כדי שיעלו להם כבש לקורבן התמיד. ופעם אחת הם מורידים את הזהב והם מעלים להם חזיר, והחזיר נעץ. אגב, יש פה ליברמן חידש חידוש יפה במילה. אולי כדאי לספר את הסיפור הזה, כי לא בטוח שהצופים יודעים מה מדובר. הרקע לסיפור שחיים הזכיר עכשיו הוא מלחמת האחים החשמונאים, בניהם של ינאי ושלומציון המלכה. אחרי שהמלכה שלומציון מתה, הבנים האלה נאבקים על הירושה, ויש ביניהם מלחמה גדולה שהיא בעצם מלחמת אזרחים, כשקבוצה אחת, אנשי אריסטובולוס, מלחמת אחים בעצם, בוא נגיד. אחים, מלחמת אחים. חלקם, אנשי אריסטובולוס, מסתגרים בתוך הר הבית ומנהלים שם את הפולחן של בית המקדש ככל האפשר
כאילו שגרה, ואנשים שהם בחוץ, אנשי אורקינוס, שהם מתמחים על ידי האדומים, צרים על הבית, על העיר ועל בית המקדש, אבל יש ביניהם הסכם לא כתוב שצריך להמשיך את עבודת בית המקדש. ולכן אלה שבחוץ כל יום מעלים לאלה שבפנים שני כבשים לקורבן תמיד. הפנימיים שולחים זהב, החיצונים מעלים בתמורת קורבן תמיד. היה שם זקן אחד, לא בדיוק ברור מה הוא, מי הוא, ודאי אדם רע מאוד. הוא אמר לאלה שבחוץ, על שאוקנות, תשמעו, כל הזמן שמתנהלת שם עבודת הקורבנות, זה לא ייגמר, לא תנצחו אותם. מה הם עשו? כאשר בפעם הבאה הורידו להם זהב, כמו שחיים הזכיר כאן, הם העלו לא כבש אלא חזיר. לא סתם בעל חיים תמה, חזיר. והחזיר הזה, כך מסופר בתלמוד, נעץ את חומותיו בחומה. כלומר, סמל של מיטוט החומה. ואז כתוב שם נזדעזע ארץ ישראל, והמספרים כאן הם גדולים, נניח לפרטים האלה כאן, אבל עכשיו בוא תחזור ל... אז עכשיו ליברמן חידש ואמר שבעצם בגרסה המדויקת של התלמוד, היה כתוב ונעץ החזיר, והיה כתוב נון א' צדיק. ונעץ זה קילל או צרח או צבח. ואחד המעתיקים שלא ידע מה פירוש המילה נעץ, כן? מנעצים, מחרפים ומגטפים, אז הוא כתב נעץ בעין, ואז ליברמן אומר, אין לחזיר ציפורניים שהוא לא יכול לנעוץ את ציפורניו. ולכן כנראה נעץ החזיר, צעק החזיר בזעקת אימה, ונזדעזע כל ארץ ישראל, טק על טק פרסה. טק פרסה, כן. על כל פנים, מלחמת אחים... כן, רגע, עוד רגע, בעניין החזיר. הסיפור הזה, אם הוא היה מסופר מימי בית שני אותנטי, הייתי אומר, זה חזיר אמיתי. אבל הסיפור מסופר בתלמוד בפרספקטיבה של מאות שנים קדימה. זה כנראה קשור לרומאים, לא? החזיר כבר מייצג פה לא את החזיר לבדו, אלא את השלטון הרומי. את הליגיון העשירי, שהסמל שלו היה חזיר. זה אם אתה יורד לפרטים, הליגיון העשירי. באופן כללי יותר, עשיו נמשל לחזיר, רומא נמשל לעשיו, החזיר הפך להיות סמל של האימפריה הרומית בעיני חז"ל. כך שהסיפור הזה, מעבר לתוכן המעניין שלו, גם הפרט הזה של חזיר מעניין, איך רואים את הדברים בדורות יותר מאוחרים. כן. יש תיאור אצל עגנון, בעדנה, תיאור נוסף. הוא הולך בשדה והוא פוגש שבוי. ואנחנו גם עם שבויים ועם חטופים, ואנחנו נשוחח על זה בהרחבה. בהזדמנות נוספת, כן. במפגש הבא, אבל הוא הולך ויש לו איזה, לגיבור של עדנה יש איזה ידידה, חברה, מכרה, גויה, גרמניה, כן. ויש שם איזה, זה כמו אנחנו שאנחנו פוגשים את האירופאים ואנחנו לא, הם פתאום נהיים זרים לנו במציאות שלנו היום, כן. או בקמפוסים, אז... הוא הולך, ובשדה שלה יש שבוי יהודי, הביאו שבוי יהודי כעבודת כפייה, מלחמת העולם הראשונה. והוא בחור יהודי, והמספר, לצורך העניין, נניח עגנון, משוחח איתו, והוא מספר לו על הבית, וככה, שהיא שומעת, היא כועסת לה. הוא אומר, מלחמה כאן. איפה זה? מאיזה קטע? מעדנה, עדיין מעדנה, כן. מלחמה כאן, מלחמה שם. כל מקום שאתה פונה, מלחמה. מחמת המלחמה אסור לרחם על בן עובד שגלה מבית אמו. לומר לו מילה. מחמת המלחמה פסקו בני אדם מלהיות בריאות בני אדם, ואינם אלא קצינים וחיילים ופצועים ושבויים ואויבים. אותו לילה גבהם כעין מחיצה ביני ובין בריגיטה. אני והיא העלמנו עינינו מן המחיצה. אבל מחיצה, מחיצה. מחיצה, מחיצה. כן. זאת אומרת, לצורך העניין, הוא פוגש בחור, והוא אומר מלחמה בעולם. אין בני אדם. זאת אומרת, לצורך העניין, אתה רואה בטלוויזיה, זה אלוף משנה לשעבר, זה ראש אגף לשעבר, כולם אנשי מילואים, זאת אומרת, עזוב, אנחנו מוצגים כתפקידים,
ולא מוצגים כבני אדם עכשיו. אבל תראה, במציאות שלנו, דווקא אנחנו כן פוגשים בתקשורת בני אדם. מראיינים כל הזמן קרובי חטופים, אנשים שהשתתפו במלחמה בפועל, בעיקר ביום הראשון, באותו שמחת תורה, שהיה יום מלא גבורה, ואנחנו שומעים סיפורים. היום כבר קצת פחות, אבל בהתחלה, בשבועות הראשונים, שמענו את זה על כל צד ושעל. ודווקא בני אדם לא בהכרח קצינים וחכמים, אלא גם באמת הרבה בני אדם היישוב. גם היום אנחנו רואים את זה. החטופים, מצד אחד, והגולים, גם בדרום, גם בצפון. אנחנו פוגשים אותם, רואים אותם, שומעים אותם, את המצוקות שלהם, את התקוות שלהם, זה קיים. כן. היום. אגב, כדאי להזכיר לצופים שבדעתנו לקיים עוד שני מפגשים. אחד כן. יעסוק בנושא החטופים כנושא מרכזי, והשלישי, כן, השלישי יעסוק ב... איך יוצאים איך מזה? איך יוצאים מהמלחמה. או איך יצאו, הייתי אומר, ממלחמות קודמות. בעקבות זה אולי גם איך נצא אנחנו למלחמה הזאת. טוב, זה באמת כן. פתוח, כן. אני רוצה את החלק שלי כן, מהספרות, כן. להביא משיר של דוד פוגל. משורר עברי מהטובים שהיו לנו, מאלה שארץ ישראל הייתה קטנה עליו ומשעממת ולא חשובה, והוא חזר לאירופה, ושם הוא בשואה. זאת אומרת, אני אומר לפעמים לאנשים שאומרים לי, נשבר לנו, אנחנו נעזוב, אנחנו רוצים לעזוב, אנחנו לא יכולים לחיות פה. אף אחד לא יודע, אבל יש לו שיר על המלחמה, על מלחמת העולם הראשונה. שעטת צבאות במלוא תבל, כולם יצאו לקרב. רוח קטל בעולם תתעולל, ואני עוד רגע נשארתי פה. גם עליי ידעתי לא תפסח, ולא על איש וילד. על מה אמית ואומת. על מי אני ארוג ועל כן. מי אני ארג. ממוות ארוך זה יצאנו, גשר חיים קצר, לעבור בחופזה אל מוות ארוך. ועניים אנחנו ורעבים. ערפל עיוור בשלג רך התפלש. שכר לעיניי את הרחוב וגלי היער גולשים מנער ואין לנו חום. הנה עוד נשאר לי מעט אפס, לבשל כף מרק, אקרא עוד אני, לאכול עמדי, ולשכב על ידי על מצע התבן. הבדידות, אני חושב שהמלחמה שאנחנו עכשיו בתוכה, והיא בעצם איזה בדידות, אתה רואה את היער גולש מן ההר, הייתי אומר, את הפראות, את ה... מדומה לדברים שהבאתי מירמיהו קודם. כן, כן. את הטבע משתתף בתוך המלחמה. בתוך המלחמה. הוא משתלט עלינו. כן, האריק משתלט עלינו. האנטרופיה גוברת. כן. במה אתה היית מסיים את המפגש שלנו היום? באיזה טקסט? יש עוד כמה דקות, אני רוצה להביא כמה דברים. קודם כל, באשר לניהול המלחמה, יש חומר, שלא נביא אותו כי אולי לא כך מעניין, אבל בכל אופן כדאי לדעת, שיש הלכה, בתורה מעט, אצל חז"ל יותר, מה מותר ומה אסור לעשות במלחמה. זה די מעניין, אבל זה לא הנושא שלנו, כי אנחנו עוסקים יותר בשגרת המלחמה האזרחית. אבל יש חומר כזה. באופן כללי, הגישה ההלכתית היא, הייתי אומר, די מותאמת לנסיבות. כלומר, כשיש לך אויב קשה ואכזר ממש, המגבלות שלך מעטות. כשיש לך אויב יותר רך, יותר אזרחי, גם אתה חייב להתנהל כמו בן אדם. אבל אני לא ניכנס לדברים האלה, לפרטי ההלכה. אני רוצה להביא כאן סיפור אחר, שיר. אני רוצה להביא כאן שיר ששמואל הנגיד, תכף נאמר משהו עליו, ואחר כך לחזור למקרא. הוא היה הרי שר מלחמה, כן, שמואל הנגיד. כן, שמואל הנגיד היה חכם יהודי שחי במאה ה-11, והיו לו כמה פנים. הוא היה מנהיג גדול של קהילות ספרד, אחדות מקהילות אנדלוס, דרום ספרד המוסלמית, במאה ה-11. הוא היה שר צבא, מצביא. הוא גם מחליף קצת הזדהויות בנערים שונות בתוך ספרד, גרנדה, קורדובה. והוא היה גם תלמיד חכם גדול, הוא גם כתב חיבורים גדולים, ואחד מהם, אולי מיוחס לו, זה לא בטוח, אולי, נקרא מבוא התלמוד.
כאן בהערת סוגריים, אנחנו במאה ה-11. לכתוב מבוא לתלמוד במאה ה-11, זה נשמע דבר באמת ממש מודרני, פן ימינו, לא מאה ה-11. לא בטוח שהוא הבעל החיבור הזה, אבל המבוא הזה מעניין מאוד, במידה לא מבוטלת, רלוונטי גם עד ימינו שלנו. בנוסף לכל זה, הוא היה גם משורר. ועכשיו, השירה שלו, יש עוד כמה דברים שאולי צריך לומר לה, אבל נניח לזה לפעם אחרת, מה קרה עם הבן שלו, אבל נניח לזה. השירה שלו, חלק גדול ממנה, הוא שירת מלחמה. כלומר, דברים שהוא מרגיש ערב מלחמה או בעקבות מלחמה, או לקראת קטע המלחמה. והוא היה, כפי שאמרנו, קצין בכיר, שר צבא. כלומר, הוא לא חייל מהשורה. מה שאתה לא מוצא כן. בספרות היהודית אצל עגנון או מישהו כזה, אני חושב שאין דבר אין כזה. אין לנו. איזה שר צבא היהודי שמספר סיפורים. זה אולי כן מתאים יותר לימינו שלנו. אז אני רוצה לקרוא, אולי בדילוג, תכף נראה, את השיר הזה של שמואל הנגיד. לא נעמוד על מבנה הספרותי, אבל השומעים יבחינו בעצמם בחריזה או במשקל הספרדי ככל שאפשר. ראה היום צרתי, שמע ושעה עתירתי, זכור דבר לעבדך, תהילים, ואל לבוש בסברתי. התגיע לרעי על יד ואת ידי וסתרתי, דעתני והטבת ביד צירים בשורתי. אני עובר בתוך מים דלני ממגורותי, אני הולך במו אש פצני מבערתי, כאן מזכיר את ישעו, תלך במים שזה. ואם יש לי מרורות מה, מה אני או מה מרורותי? אני בצר ולא אוכל להרבות את אמירתי, זה לא הזמן עכשיו לדבר יותר מדי. עשה לי תאוות ליבי לכל שנה לעזרתי, ואם אני כדאי לך, פונה כלפי שמיים, עשה לבני ותורתי. אם אני לא ראוי, לפחות בני ותורתי. אמרתי קודם ברמז ולא ניכנס פרטים, הבן הזה סיפור טרגי בפני עצמו, הוא אחרי ששמואל נגיד נמת, הוא היה מנהיג ונשאו ליבו והוא עורר עליו זעמם של אנשים, בסוף הוא נרצח. אז, אבל אביו לא יודע את זה. בינתיים הוא מבקש, מעבר לבקשה האישית שלו, אם לא בזכותי, בזכות בני בתורתי. איך? אבל מעניין שזה שיר אישי. הוא לא אומר בוא ננצח במלחמה, כי העיר שלי קורדובה או גרנדה ראויות לזה, סביליה. אלא אני אישית במצב הזה שבו אני נמצא, וצריך לזכור, הלוחמים שלו הם ברובם הגדול ערבים, לא יהודים. הוא מנהיג כאן של מלחמה לא יהודית. אז השיר האישי הזה שלו הוא שיר יהודי דתי בתוך מלחמה בעצם שהיא כאילו לא שלו, משהו מעין זה. חננאל, השעון שלנו הולך ומתקצר, הגיע כמעט שעת נעילה. כמעט. מה... כן, אני רוצה להביא שני קטעים מהתנ"ך שכל המאזינים יודעים, או לפחות עקרונית יודעים אותם, שהם במידה רבה רלוונטיים לנו. אחד קשה, שני יותר מנחם. הראשון, יהיה קטעים, אני אקרא אותם בדיאלוגים, מתוך קינת דוד שאול ויונתן בנו, שנפלו בגלבוע, במלחמת הגבורה שלהם נגד הפלישתים. הטקסט מופיע בתחילת ספר שמואל ב', אני אקרא בדיאלוגים. אל תגידו בגת, אל תבשרו בחוצות אשקלון, הרי פלישתים. היום הייתי אומר, אל תבשרו בעזה או בח'אן יונס. פן תשמחנה בנות פלישתים, פן תעלוזנה בנות ערלים. אני דלג, שאול ויונתן הנאהבים והנעימים בחייהם ובמותם לא נפרדו. נשארים קלו, מראיות גברו. בנות ישראל אל שאול בחנה. מלבישכם שנים עדנים, ואני שוב מדלג, איך נפלו גיבורים בתוך המלחמה. צר לי עליך אחי יונתן, נעמת לי מאוד, נפלטה אהבתך לי מאהבת נשים. איך נפלו גיבורים ויובדו כלי מלחמה. זאת קינת דוד על שאול ויונתן. אבל אני רוצה לסיים בנימה אופטימית יותר, נבואת אחרית הימים של ישעיהו. פרק ב'. גם זה קטע קלאסי, אני מניח שרוב או כמעט כל הצופים מכירים אותו, ואם לא, אני מציע לכולם לפתוח ספר ישעיהו, תחילת פרק ב'. הדבר שחזה ישעיהו בן אמוץ על יהודה וירושלים. בעצם זו נבואה לא על יהודה וירושלים, אלא על העולם כולו. והיה באחרית הימים,
נכון יהיה הר בית אדוני בראש הערים, נישא מגבעות ונערו עליו כל הגויים, והלכו עמים רבים ואמרו לכו ונעלה לאדוני אל בית אלוהי יעקב, ויראון מדרכיו ונלכה ברכותיו, כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים. זה החלק הישראלי של הנבואה הזו. ושפט בין הגויים והוכח לעמים רבים, ועכשיו אני מגיע למה שרציתי להגיע, וחיטטו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ימדו עוד מלחמה. אני חושב שהמילה היחידה שאני אגיד זה הלוואי. ברור, ברור. הלוואי ושהתוכנית שלנו, שלוש התוכניות שאנחנו כאן נעשה, שהן באמת יהיו הסיום של... של המלחמה שלנו, אבל הנבואה של ישעיה הולכת יותר רחוק. לא ילמדו כל העולם. לא יישגו על גו חרב ולא ילמדו על מלחמה. גם האיראנים והחותים והסורים והאמריקאים וכל האחרים, גם הם ימצאו את הדרך לשאול בשלום. איך אמרו אצלנו מהפה שלך? כן. אנחנו נסיים עם תמר, תמר פילוסוף, בבקשה, ואנחנו מאוד נהננו מהשיר הקודם. תודה רבה. אני אתחבר לתפילה שסיימתם איתה. בשירה של רחל שפירה, שיר של יום חולין, ובאמת שנזכה ליום חולין שיש בו חסד, גם אולי להניח את זה גם על התקופה הזאת, בתוך התקופה הקשה שנמצא באמת את החסד בתוך המציאות שלנו, וגם בעזרת השם שיבואו אלינו ימים של שלום ממש. יש לי מיתרים, הם מתנגנים ברטט. אם יש בי דאגה, היא חשופה כמעט. אם יש בי אהבה, היא תיאמר בשקט. אם יש לי שורשים, הם מתארחים לאט. אתה רואה כיצד פתאום עובר בירד. הרוח משנה תחופות את כיוונה. ניסינו לעזור, אבל אני יודעת, אנחנו נשארים שנה אחר שנה. בחדרים שלך השמש מסרטטת קווים ורצועות של אור על הקטלים. אני למענך כל בוקר מלקטת פרטים קטנים, שמחות קטנות של יום חולי. האם אתה משיב? האם אתה עונה לי? אולי באוזנך הולמים גם שעוני. אולי אתה מקשיב, אולי אתה דומה לי. הם בפניך משתקפים פתאום פניי. האם אתה משיב? האם אתה עונה לי? האם אתה עונה לי? אולי באוזניך הולמים גם שעוניי. אולי אתה מקשיב, אולי אתה דומה לי. הן בפניך משתקפים פתאום פניי. יש לי מיתרים, הם מתנגנים ברטט. אם יש בי דאגה, היא חשופה כמעט. אם
יש בי אהבה, היא תאמר בשקט. אם יש לי שורשים, הם מתארחים לאט. יום החולין הזה הוא יום שיש בו חסד, ובחסדו שורות אליך נכתבות. קח את ידי עכשיו, עשה לי מפויסת. ביום חולין כזה דרכינו מצטלבות. Thank you.